ואם כבר דיברנו על עלה של זית, הגיע הזמן לדבר על היונה. לפי חזי לא ירחק היום שהן ישובו אל השובח. מה אומר לכם הצליל הבא? אמר הבחור כנפיים, נכון? מה אומר לכם הצליל הבא? יונים. ובכן אני מצהיר לכם בזאת חגיגית, לא הרבה זמן מהיום המקום הזה ישקוק יונים וכנפיים, ואתם תוכלו להגיד חלקנו היה בעניין הזה. אנחנו גאים שהיינו שותפים למבצע הזה. אני בטוח שאנחנו נעמוד ביעדים שגם העמותה של גבעת ברנר הציבה בפנינו, וגם המועצה לשימור אתרים. ואני אמרתי לטל שבאופן אישי כולנו גם ניתן כתף וננסה להביא את מקסימום התורמים שאנחנו יכולים, כי בלי כסף מסתבר אי אפשר לעשות שום דבר. תודה לגבעת ברנר שנתנה לנו את האכסניה. אנחנו מצידנו חזי, אני יכול להבטיח לך על דעת כל חבריי, נעשה הכל, כל מה שצריך, כדי שבסופו של דבר היונים יחזרו לשובח. אני מקווה שבמהלך העבודה שלכם כאן אנחנו גם נפגיש איתכם עם יונאים שיסבירו לכם באמת איך ילפו את היונים, איך זה תהליך מאוד מעניין ובאמת מרתק. תדעו לכם שאתם לא לבד פה, יגיע עכשיו ממש בזה רגע גן זמיר מהקיבוץ להצטרף לאירוע הזה, ואני מקווה שאתם תלוו אותנו כל אורך הדרך של בניית השובח, ובבוא היום נזכה ונחלום אותו. לפני מלחמת השחרור הייתי יונאי בפלמ"ח ב-1945 בגבעת חיים. כל המסעות של הפלמ"ח התלוו עם יוני דואר, כי מכשירי קשר לא היו לפלמ"ח. יוני הדואר הם היו הקשר היחידי שהיה בין המטה והיחידות שהיו בשדה. אני רוצה להזמין לפה עכשיו את אהרון לנצמן ואת שמשון בן אשר. שניהם היו נערים בגילכם שהיונים נכנסו להם לראש, כמו שאומרים, והם השקיעו מזמנם ומאהבתם והיו חלק בלתי נפרד משובח היונים פה, והם עדיין לא היו בגיל גיוס, לפני גיל גיוס. לפני הצבא אני התעסקתי עם יוני דואר שהיה שובח של ההגנה. למשל בגבעת ברנר במלחמת השחרור היה פעולה בבשית. חברי גבעת ברנר יצאו לקרב ונהרגו 3. את ההודעה העבירו דרך יוני דואר, כי לא היה שום קשר. אני הייתי אז בדיוק בר מצווה, זה קרה ב-30 למרץ 48, ואני שחררתי את עצמי מבית הספר, ואני ישבתי בשובח וחיכיתי ליונים שיגיעו. היונה הראשונה הגיעה, ואני לא הייתי אמור לפתוח את הפתק, אלא ללכת ולרוץ אז קראנו לזה מעז, היום בטח קוראים לזה קצת אחרת, להביא לו את תוכן הפתק שהיה קשור לתותף. נסעתי באופניים לשטחים די רחוקים מפה, בתוך המשק, שם ידעתי איפה הוא מסתובב, והבאתי לו את הפתק. זה היה שם של חבר שנפל בקרב. רצתי מהר באופניים. חזרה לשובח, כבר חיכתה לי יונה שנייה. ולצערנו הרב, בתוך 1.5 שעה הגיעו כל 3 היונים עם 3 השמות, ומבחינתי זאת הייתה ההשתתפות שלי במלחמת העצמאות, ואני חושב עד היום שזו הייתה השתתפות גם חשובה וגם מרתקת. אני חושב שלאף אחד לא קרה דבר כזה שבמשך כמה שעות בעבודה כילד נתקל בתופעה או הגיע למצב שהוא צריך לבשר על מותם, על נפילתם של 3 חברים שלו, שהם מבוגרים ממנו כמובן, בהרבה. גם אותם לא צריך לשכוח, וגם את הפעולה, ובעיקר את היונים.
הדמויות, הנופלים, קבורים בבית העלמין של גבעת ברנר. 2, הפתקאות האלה, היונוגרמות ששמשון מדבר עליהן, מצויות אצלנו כמו שהן, אותנטיות, אמיתיות, שמורות בארכיון של הקיבוץ. ובאחת הפגישות הבאות שלנו, אנחנו כמובן נראה לכם אותם ונספר כהנה וכהנה על השובח הזה ועל ביצועיו. אני ממש נרגשת ואפילו צמרמורת עברה בגופי. אני בת וגרה בעשרת שהיא אותה בשית, ובכל יום עצמאות מתקיים אצלנו טקס אזורי, ושלושת הנופלים של גבעת ברנר מוזכרים באותו טקס. אני את הסיפור הזה לא ידעתי, ועכשיו איזשהו מעגל נסגר לקטע האישי הזה שלי בזיכרון המקומי שלנו. כאן הבוקר הוא התגשמות של החזון של המועצה לשימור אתרים. חלמנו על היום שבו הקהילה תשמר את האתרים שלה ובני נוער יהיו שותפים למעשה, אז בשבילנו היום זה אכן התגשמות אותו חלום. ולכן אנחנו צריכים להגיד תודה לקהילת גבעת ברנר שגילתה והחליטה, לא גילתה, ידעה, אבל החליטה לגלות לכל את אותה פינה היסטורית שחושפת טפח וסיפור קטן מעוד מהלך ודרך להקמת המדינה, ואתם בני הנוער שותפים לאותו מהלך. אני מודיע לכם, זה רק מתאבן. זאת אומרת, הדבר האמיתי יהיה כמובן המבצע שאתם הולכים לעשות, ואנחנו תכף מזמינים אתכם לראות את השובח ואת הסביבה שלו, אבל המבצע של אחריו יהיה בניית השובח שלגביו אנחנו עדיין מתגייסים, והדבר הגדול יהיה טקס חנוכת השובח. שכחתי להגיד לכם, אבל היונים שיהיו פה הם יהיו חלק ממשק החי של גבעת ברנר. בקיצור, אנחנו ניכנס למסלול מאוד מקצועי ומסודר בעניין הזה. נכון שיש קצת שקט מהגנבות, אך הנה לכם דוגמה על הקלות הבלתי נסבלת של התופעה בבית פרטי באחד מיישובי המועצה שלנו. מצלמות ואזעקה. כל היום